כפר יונה. כן. כפר יונה, אתה זוכר אותו מגלל זה לפני שנתיים שהגענו לפה עם פוויאן? איזה גרוע הוא נראה? זה שנתיים זו השנה שעברה. זה היה לפני שנתיים. עזוב, שנה שעברה עסקנו פה בגשם שוטף. זה נדבר. אבל קודם כל, תשמע, שזרוע נהדר, המגרש היה מצב מצוין. לא אמרתי ששחק לפני שהגענו. ממש מגרש מצב מצוין. והקבוצה התאימה את עצמה למצב הדשא. הקבוצה שלנו מתחברת. קבוצה נראית טוב, נראית מצוין. שיחקה היום לדעתי את אחד המשחקים הטובים שלה מתחילת העונה. לא קל לנצח פה ככה. זה לא כזה פשוט. זה נראה פשוט, אבל זה ממש לא פשוט. משחק טוב מאוד, באמת, כל מטאטא יורה היום. צ'יקו נכנס, נגיעה ראשונה שם שער. יוני נגיעה ראשונה שם שער. אבל שאין לנו חמש חילופים. אני חושב שיניב דוד נתן משחק מצוין היום. גם שם שער. גם שם שער, אבל גם הרבה חוכמה בגולים של החבר'ה האחרים. שחקן מאוד מאוד חכם, מנוסה. ויאיר. יאיר היה מצוין, המגנים היו מצוינים, גיא ומאור. אז כולם טובים. ותשמע, קודם כל ברור, ב-6-1 כולם צריכים להיות טובים, ובוא לא נשכח גם שאנחנו בדרך כלל רוצים אחרי קבוצה מאוד קשה לנו לחזור, והיום, בגלל שהובלנו בחצי הראשון, ראית חצי שני פה הצגה, ואני אומר עוד פעם, הצגה במגרש חוץ שאמור להיות מאוד מאוד קשה. לענייננו, תשמע, הקבוצה הזאת מתייצבת, רואים יד של מאמן, כושר גופני. כושר גופני זה ברור, זה כבר היינו מול נצרת עילית, בתחילת העונה לא היה כלום. ושמיים וארץ, באמת, עשינו סיבוב של 180 מעלות, ושיחקנו יפה מאוד, הקבוצה הזאת לא מפסידה, הקבוצה מתחילה לקבל חוסן, מחזירה את ההרתעה. ואין דרך יותר יפה מזו לסיים סיבוב. עם שישייה ברשת של כפר יונה, הרבה זמן לא הבקענו כמות כזו של שערים. היה להם שוער טוב בשוער השלישי שלהם. השוער השלישי, כן, עצר לנו את הפנדל, בסדר, אתה יודע, זה גם קורה. לא, הציל עוד עשר. חבל, חבל על הפנדל המוחמץ האחרון, אבל עזוב, עזוב, בוא לא נסתכל. אם להחמיץ זה בשש. הכל בסדר, אלה זה, באמת אני אומר, אם להחמיץ, אז להחמיץ ככה, ולנצח פה תצוגה כזאת, משחק כזה, אחרי שבוע מאוד מאוד קשה שעבר עלינו, עם אימונים, בלי אימונים, חורף מאוד קשה. תשמע, שטפנו את המגרש היום, נתנו תצוגה יוצאת מן הכלל. ועוד פעם, גם הרכש מתחיל להתחבר, הכל מתחיל להתחבר, הרוטציה נראית טוב, הקבוצה נראית טוב, אני מאוד מאוד שמח. וסיימנו סיבוב עם הרבה אופטימיות, התחלנו עונה עם הרבה מאוד אכזבה, וכיף לראות את הקבוצה הזאת מתחברת, חוזרת לשחק. אני אומר עוד פעם, אם נמשיך ביכולת הזאת, זה כל מה נסתכל למעלה. נתנו פור ליריבות, בואו נראה מה יהיה סיבוב. כמו כל עונה, מה? כל עונה נותנים את זה וחבל מאוד. חבל מאוד, בסדר, אתה יודע, אנחנו עושים שיפורים תוך כדי עונה, כל הכבוד לקבוצה. לאוהדים שהגיעו ביום. האוהדים שהגיעו, האוהדים תמיד מגיעים, האוהדים תמיד שחקן מצטיין. אתה יודע, אנחנו מסיימים סיבוב, ובאמת, אני מסתכל פה, היה פה פשוט קבוצה כל כך חסרת יציבות. התחלנו עונה עם הגנה קטסטרופה, בלי התקפה בכלל. היום גם כן, ההגנה שלנו נראית נהדר, יציבה מאוד. אנחנו מפקיעים שישייה, נשמע יוצא מן הכלל, באמת. כל השינויים האלה תוך כדי העונה ותוך כדי המשחקים, וזה לא קל לעשות את זה, ויפה מאוד, באמת מגיע שאפו לקבוצה, לשחקנים, לאוהדים, ובאמת, באמת, בעיקר למאמן, שבנה פה אחלה צוות. זהו. יאללה, שבוע פגרה. מנוחה. מנוחה. ננוח, נחזור אחרי זה. קריית מלאכי, סיבוב חדש, נקווה שנסיים אותו במקום הראשון. קריית מלאכי, סיבוב חדש, ומשחק קשה מאוד נגד קבוצת תחתית. אני מקווה שיהיה שם רגוע, שקט, שהטובה יותר תנצח. אנחנו. ברור. היידה בי, היידה בו. היידה בו, היידה יפו. יאללה, תודה. ביי.